קבלו את הסטנדאפיסט המוכשר מאוד, בן בן ברוך. ערב טוב, חג שמח. יום עצמאות שמח, יום עצמאות. מבחינתי זה יום שכולנו מאוחדים, כולנו ביחד, ואת כולנו מעניין רק דבר אחד. כמה משה פירץ הרוויח על ההופעה באור עקיבא. אני כבר יודע, אני המדינה הזאת, הכל בלחץ, הכל מלחיץ, הכל... אני כבר לא רואה חדשות, המקסימום שאני רואה זה היום שהיה עם גיא זוהר. מכירים את החדשות, השכונה? יש להם שם סדרי עדיפויות הכי עזויים, אנשים נתקרים ברחובות, דאעש כובשים את צרפת, ביבי רב עם אובמה, אבל לא לפני שנראה כלב מנפח בלון מהתחת. זה היה היום שהיה, רגע של נחת. תכלס, גם מאז שנהייתי אבא, אני כבר לא עוקב אחרי האירועים, מה שקורה פה. כן, נולדה לי גם עוד ילדה עכשיו. אין צורך בכפיים, זאת בת שלישית. לא, ילדים זה מתנה, אבל עוד בת זה כמו מתנה שכבר יש לך, כאילו. אבא שלך לוקח אותך לשיחה רצינית פעמיים בחיים. פעם ראשונה בגיל 14, השיחה על הדבורים והפרחים, ופעם שנייה שיש לך שלוש בנות. בוא, בוא, לא הבנת, בוא, בוא. שמיד לנו את השם משפחה. אבל באמת, להיות אבא זה כיף גדול, לא קל, באמת, לא תמיד סופרים אותך גם, להרדים את הילדות בלילה, שם מסביר להם, אין טלוויזיה בתשע בלילה. הולכת לישון, זהו, נגמר, תקומי מאוחר, לא יהיה לקוח בגן, אין טלוויזיה. אמרתי, נגמר. אמרה לי, טוב, אבא, תקרא לי אמא. כאילו אני נציג זוטר, היא לא מרוצה מהתשובה שלי, כאילו זה לדבר עם מנהל בכיר עכשיו. מה זה? מעצבן, קשה כבר, לא יודע מה לעשות כבר, אין לי סיפורים כבר, תראיתי כל ה-50 גוונים של אפור. אבא, למה הוא קשר אותה למיטה? כי היא לא רוצה לישון, תשני כבר, אני אשאר אותך למיטה, מה זה? ואחרי אני שונא את הרווקים האלה, שאתה אומר להם, בוא נחי, אתה יודע איזה קשה זה ילדים? אומר לך, ברור אחי, אני מבין אותך, יש לי כלב. יש לך כלב? כלב שלך פעם בחל לך שעתיים וחצי כי לא קנית לו חליפה של מיכל הקטנה ב-250 שקל? אתה פעם הרמת את הכלב שלך שעה ו-40 על הכתפיים בקניון לראות את יניב המגניב? הכלב שלך בא לך פעם עם נייר טואלט בסלון ליד אורחים, אבא תנגב לי? על מה אתה מדבר? יש לך כלב? הכלב הוא אומר. זוג חברים טובים שלי שהתחתן לא מזמן, סיפור קצת עצוב, יום אחרי החתונה פרצו להם לבית, שהם היו בבית, ישנים. הרדימו אותם עם ספרי מרדים, גנבו להם את כל הכסף של החתונה, תכשיטים, רהיטים, ניקו להם את כל הבית. אני שמעתי על זה, באמת הייתי בשוק. לא ידעתי שיש ספרי שאתה יכול להשפריץ על הילד והוא נרדם, כאילו. לחשוב על כל הלילות שבזבזתי. לילה טוב, מאמי, אבא אוהב אותך. לילה טוב. קבלו סיפור, נכנסתי לתחנת דלק. אני רואה שלט, אין מים מזוקקים בכלל בכלל. שאלתי את המתדלק, תגיד, למה רשמתם בחוץ, נו? אומר לי, כי הפסקנו לעבוד עם הספק, ואין מה. לא, אבל למה בכלל בכלל? אומר לי, לא, בהתחלה רשמתי אין מים מזוקקים. ואז בא מישהו ואמר לי, מה, בכלל? אז רשמתי אין מים מזוקקים בכלל. יום אחרי בא עוד אחד, מה, בכלל בכלל? מכירים? תודה, חבר'ה. מכירים יציאות של אנשים, אחי, אתה יכול להתקשר אליי רגע? מה, יש לך להגיד לי שאתה לא יכול להגיד לי בפנים? יש לי יציאות לישראלים, בואנה אחי, אין לי זמן לנשום. משהו דפוק בסדר העדפות שלך. מה יותר חשוב מהספקת חמצן לשכל המטומטם שלך? אולי בגלל זה אתה טיפש. או שקבעתי פגישה עם מישהו, בא אליי אחרי שעה, בן, יש מצב שאתה מזיז את שלישי לרביעי? אמרתי לו, לא אחי, זה ככה מימי בראשית, זה לא קשור אליי. חבר שלי שאל אותי שאלה מעניינת. אמר לי, תגיד, בן, אתה מאמין שאפשר לנסוע בזמן? אמרתי לו, שמע, הם קובעים לצאת בשתיים ויוצאים בשתיים.